גוש, אז תקשיבו, יש לנו מוני קוקיז, כל מי שרוצה להשתתף, אנחנו במולדת. 3, 4 ו... וואו. וואו. וואו, זה מטורף. וואו. אימא'לה, תביא טוב. אין לנו חלב. למה? וואו. אם זה היה עם חלב זה היה מושלם. אימא'לה, זה מושלם. זה ארוך, אנחנו מצלמות. וואו, זאת המחית שלי. אימא'לה. תביא, רוצה לטום את שלי? זה חברות המושלמות שלי, יש בעוד מלא חברות, אבל אסור להם להיות ביוטיוב. עדי, רונה, אני הכי מושלמת. לא, הם יודעות שהם יודעים לא, שאני... זה אני יכולה להראות את הפרצוף שלי, אבל אני... די, תביא את שלך. רונה, תביא לי לטום משלך. אימא'לה, זה מושלם. תביא את שלך. הוא הסתעיף. זהו, ביי!